שלוש, שתיים, אחת. בהצלחה. תודה. איזו נמרה. הלו, טייגר. הלו. מה קורה? בסדר. וואו. קודם כל אני אגיד וואו. וואי, אני מתרגשת. עכשיו תשאגי עלינו את השם שלך. עדן בן זקן, אני מקריית שמונה. אוקיי. ואני בת 19. תסתובבי רגע, תעשי לנו סיבוב... היי. תשמעי, האוברול הזה? 30 שקל. איפה את קונה בגדים ב-30 שקל, יואו? תקריא את שלי לסיבוב. יפו תל אביב? כן. רגע, החנות יפו תל אביב זה בתל אביב או בקריית שמונה? בקריית שמונה. אה, גדול. את עובדת? כן, עבדתי. עבדתי, אבל יש לי קצת... עבדתי זה בעבר. אני עובדת בהפסקות. אני עובדת, אבל אני עושה צחוקים וזה. צחוקים. תגידי, את שרת קודם בצורה מקצועית, על במה? לא, את האמת, פעם ראשונה שלי. פעם ראשונה שאת עומדת על במה? כן, פעם ראשונה. מה תשאירי לנו? ארט, של קריסטינה אגילר. הרט? הרט. הרט. אמרת הרט, אמרתי הרט. אז בוא נשמע אותך שרה. הבמה כולה שלך. בהצלחה. Seems like it was yesterday when it's so cold. You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today. עדן, חמודה, את בסדר?